אמא חושבת שאני עדיין קטן ושאני לא רואה שהיא דואגת לי כל הזמן. בלילה, שהיא בכלל לא יודעת שאני ער, היא נכנסת ומכסה אותי עוד יותר. כשאני יורד לגינה, סתם לשחק בתופסת, אני יודע שהיא מסתכלת עליי מהמרפסת. אפילו עם המאמן היא דיברה בחוץ, ושכנעה אותו שאני צריך להיות חלוץ. ופתאום, לאמא כבר לא כל כך אכפת שאני גומר את הפתיתים לפני הסלט. היא חושבת שאני לא יודע שהירקות כבר בפנים. אבל מה אכפת לי? פתיתים זה טעים. חדש מאוסם, פתיתים עם 25% ירקות מסדרת פתיתים פלוס. סדרת הפתיתים עם הפלוס התזונתי. זה טוב, זה אוסם.